מה חלם? חלמתי את התשובה לבעיה שלנו. אף אחד כאן לא טיפש או פחדן או חסר לב. לכל אחד יש מה לתרום כדי שההצגה תצליח. וואלה? כן, פשוט צריך להתאחד כולם ביחד. צריך לפעול מתוך מקום של אחד למען השני, וככה יצא מכל אחד רק טוב. כוחנו באחדותנו. רק אם נהיה מאוחדים נוכל להוציא את הטוב מכל אחד, והאושר בכל אחד יתגלה. זה נכון גם לכל עם ישראל וגם לנו כאן בבני דרום. וואו, דורותי, את משהו. דורותי.